שלום, סרטון הבא במשוואה לוגריתמית. פתור את המשוואה log 7 2x ועוד 1 מינוס log 7 x ועוד 3 שווה log 7 x מינוס 1 מינוס 2 log 7 2. אוקיי? אז אני אגיד לכם מה אני לא יכול לעשות. אני לא יכול לבודד, לפרק פה את ה-x ואת ה-3 או את ה-x'ים בכל אחד פה מהסוגריים, כי אין לי חוק של שהתוכן של הלוג הוא יש בו חיבור או חיסור. אין לי חוק כזה. מה שכן יש לי חוק, זה חוק של חיסור לוגים, דברים כאלה, וזה הדברים שאני אשתמש בהם בשביל להגיע למצב של לוגים בשני אגפים, ואז עם אותו בסיס אני אוכל להוריד את הלוגים. אז אני אוכל להשתמש בחוקים log ax מינוס log ay, זאת אומרת חיסור לוגים עם אותו בסיס, זה log של a, עכשיו חילוק התוכן, x חלקי y, פה יש לי בעיה כי הלוג הוא לא נקי, ואז אני לא יכול לעשות פה את החיסור, אז אני רוצה להכניס איכשהו את המקדם, אז אם המקדם לא אחד, אז יש לי n log ax, זה לוג של ax בחזקת n. אוקיי. קח את החוקים האלה. בוא נעשה את החיסור באגף שמאל, אז יוצא לי לוג 7, 2x ועוד 1 חלקי x ועוד 3. זה צריך להיות שווה. עכשיו פה אמרנו אנחנו נכניס את החזקה לכאן, כי אחרת אני לא יכול לעשות את החיסור. רק אחרי שאני מכניס, יש לי חיסור בין לוגי ואני יוכל להשתמש בחוק. אז כאן כרגע זה לוג 7 x מינוס 1 מינוס לוג 7 2 בריבוע, ש 2 בריבוע זה כמובן 4. אז בואו נעשה את החיסור באגף ימין, אז זה לוג 7 תוכן חלקי תוכן, x מינוס 1 חלקי 2 בריבוע, x מינוס 1 חלקי 4, שווה לוג 7, 2x ועוד 1 חלקי x ועוד 3. יפה, ברגע שיש לי שוויון לוגים, אז מהחד חד ערכיות אני יכול להשוות את התכנים, כן? אם זה עם אותו בסיסים כמובן, אבל זה כל התרגילים צריכים להיות ככה. שוויתי את התכנים, אנחנו פותרים, בואו נעשה כפל בהצלבה. או מכנה משותף, זה לא משנה. לא צריך לדאוג מכל מיני תחומי הגדרה ודברים כאלה, בסוף אני בודק את זה מול המשוואה הראשית. אז זה יוצא לי ככה. 8x ועוד 4 שווה x בריבוע מינוס x ועוד 3x מינוס 3. זה יוצא לי ככה, x בריבוע מינוס 6x מינוס 7 שווה 0. בואו נעשה טרינום, צריך שתי מספרים שהמכפלה שלהם זה מינוס 7 והסכום מינוס 6, שני המספרים האלה יהיו מינוס 7 ו1, זה x מינוס 7 כפול x ועוד 1 בטרינום, או תעשו נוסחת שורשים, לא אכפת לי. בכל מקרה השורשים הם 7 ומינוס 1. עכשיו אני צריך לבדוק האם באמת אלה הפתרונות של המשוואה. אני הולך למשוואה המקורית, שלא יהיה לי בעיות עם התחום הגדרה ו-whatever. אז אני חוזר עם, בוא נתחיל 7 ומינוס 1. אז מינוס 1 לא בא בחשבון, כי פה יוצא לי מינוס, אז ירד. אני צריך הרי שהתוכן של הלוג יהיה חיובי. 7 הוא טוב, טוב, תוכן חיובי, תוכן חיובי. אז 7 סבבה. מינוס 1, 3 פעמים הוא היה סבבה, זאת אומרת כל המקומות של התחום הגדרה, מינוס 1 ראינו נפל. אז זהו, פה אנחנו מסיימים, שיהיה הרבה הרבה בהצלחה.